אחר צהריים טובים. בחלוף 60 ימים מפרוץ הלחימה, כוחותינו מחתרים את מרחב ח'אן יונס בדרום הרצועה. אנחנו ממשיכים במקביל להעמיק את ההישג גם בצפון הרצועה. מי שחשב שצה"ל לא ידע לחדש את הלחימה בתום ההפוגה טעה. בחמאס מרגישים את זה היטב. בימים האחרונים פעילים רבים ובהם מפקדים בכירים בחמאס חוסלו. עברנו בימים האחרונים לשלב השלישי של התמרון, השתלטנו על מעוזים רבים של החמאס בצפון הרצועה, וכעת אנחנו פועלים מול מרכזי הכובד שלו בדרום. אנחנו פועלים במקצועיות, מפנים את האוכלוסייה מבעוד מועד מאזורי הקרבות, תוקפים את החמאס מעל ומתחת לקרקע בתקיפות משולבות מהאוויר, מהים ומהיבשה. אנחנו מכניסים את הכוחות הקרקעיים שלנו לתוך הלחימה במעטפת של מודיעין ואש איכותית מאוד ועוצמתית מאוד עם רמת דיוק גבוהה. כוחות שלנו פוגשים מחבלים רבים, פוגעים בהם באפקטיביות, ברמת מקצועיות שהיא בהחלט מרשימה. יש עם הכוחות שלנו נציגי שב"כ, יכולות הארגון הזה. יש עם הכוחות שלנו נציגים מכל החלקים של צה"ל. השותפות הזו ממש בונה עוצמה בשדה הקרב. שואלים אותנו הרבה על ההרס בעזה. חמאס הוא הכתובת, סינואר הוא הכתובת. הכוחות שלנו מוצאים ממש כמעט בכל בית אמצעי לחימה, בבתים רבים מוצאים מחבלים, נלחמים בהם. אנחנו מבינים שחלק מהשיטה, אמל"ח מונח בבתים, מחבל מגיע לבית בבגדים אזרחיים ומנהל משם את הלחימה. הדברים האלה מחייבים הפעלת אש רחבה, גם כדי לפגוע באויב וגם כדי כמובן להגן על כוחותינו. לכן הם פועלים בעוצמה, ויחד עם זאת תוך מאמצים גדולים למזער את הפגיעה בבלתי מעורבים ככל שניתן. הלחץ הצבאי שאנחנו מפעילים והפעלנו בשבועות האחרונים פוגע בחמאס פגיעה קשה ומקדם את ההשגה של כל מטרות המלחמה, ובכלל זה גם את המטרה העליונה של השבת החטופים הביתה. יצא לי אתמול לפגוש מפקדים בלחימה בצפון הרצועה. אני שומע אותם, מדבר איתם, הם אומרים בצורה מאוד ברורה: אנחנו מוכנים ונכונים לעשות הכל כדי להשיב חטופים, לעשות הכל כדי לפגוע בחמאס ולפרק את הארגון הזה, ואני רואה את התבונה שלהם. הם גם יודעים להפוך את שתי המשימות האלה לדברים משלימים ולא לדברים מתחרים, ואנחנו באמת עושים הכל להחזיר את החטופים. אני רוצה לומר כמה מילים על גבול הצפון, גבול הלבנון. חיזבאללה בחר בתום ההפוגה לפתוח באש. זיהינו את זה מראש, נערכנו לזה, ואנחנו פועלים בנחישות נגד כל מי שנערך, מתכונן או מבצע פגיעה באזרחי ישראל, בחיילי צה"ל, או מייצר איום לשטחנו. אנחנו גובים מחיזבאללה מחיר גדול שהארגון הזה מתאמץ להסתיר, הוא כנראה יודע למה. אנחנו אמנם ממוקדים ברצועת עזה, אבל יחד עם זאת ממשיכים את הפעילות המבצעית שתכליתה להביא מציאות טובה יותר, טובה בהרבה, בגבול הצפון. בפיקוד המרכז ביהודה ושומרון אנחנו מגבירים את הלחימה בטרור, עד כה צריך לומר בהצלחה רבה. בחודשיים האחרונים נעצרו מעל 1,200 פעילי חמאס ביהודה ושומרון, נעצרו ונהרגו מחבלים רבים שביצעו פיגועים, חלקם קשים מאוד,
בעבר, חלקם התכוננו לבצע פיגועים, ואנחנו בנחישות רבה להמשיך את המאמץ הזה. לפני כמה ימים חווינו בירושלים אירוע טרגי, בו נהרג יובל דורון קסטלמן, זכרו לברכה. חשוב לי לומר, אנחנו מעלים על נס גבורת אזרח שרץ באומץ רב לתוך האש לחדול הרג אזרחים. זוהי ממש גבורה. באותה נשימה אנחנו מדגישים את ההכרח להקפיד על כללי הבסיס ההכרחיים במקרים מורכבים כאלה, ירי בסביבה אזרחית. לא למהר בירי כשפוחת הסיכון, ואנחנו לא יורים במי שמרים ידיים. המקרה הספציפי עצמו כמובן עדיין נמצא בחקירה. את התובנות האלה חשוב שנדע כולנו כבר עכשיו. אני עובר הרבה בין הכוחות, רואה את הלוחמים והלוחמות שלנו נחושים מאוד, נלחמים כשבראשם המפקדים הבכירים ביותר שלנו. איבדנו במלחמה הזו מטובי מפקדינו שנלחמו בראש הכוחות, גם ב7 באוקטובר וגם לאחר מכן. כך נהוג בצה"ל, בשדה הקרב, המפקדים נמצאים בראש. צה"ל על כל מפקדיו, על כל חייליו, עוסק כל כולו בהשגת מטרות המלחמה. ביניהן יצירת מענה ביטחוני אחר, שיאפשר חזרה של התושבים לבתיהם גם בדרום וגם בצפון. צה"ל עוסק בזה כבר בימים אלה, מתכנן קדימה. אנחנו יודעים שנידרש ליותר כוחות בגבול, אנחנו יודעים שנידרש ליותר יכולות ולנוכחות מוגברת ומורגשת לצד התושבים על מנת לחזור בביטחון, וכך נעשה. אנחנו נהיה שם איתכם, תושבי הצפון והדרום. אנחנו, כל חיילי צה"ל, נעשה הכל לתקן את שנפגע. עבור הנרצחים התיקון הזה מאוחר מדי. בשביל החיים, בשביל המשכיות החיים במדינת ישראל, התיקון הזה הוא הכרחי. אנחנו לא נעצור עד שנשלים את המשימה.